היית? אני פה, אה? לא, אתה לא פה. הייתי, למה? אני פשוט, הקדיש לא אמרתי אותו. אחי, הפתעות בישראל. ירד למערת המכפלה, רק הוא היחידי. הוא הכל יש שם מושג, הוא עבר מערב. אמן. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. והשאלה נשאלה, ידועה השאלה הזאת, למה במאה, שזה הרבה, אמר שנה ו20 שנה, ואילו 7, שזה מספר יותר קטן, הכי קטן, אמר שנים. שאלה זו, זוהר עצמו שואל אותה. ואיפה? לא בפרשה שלנו, בפרשת שלח לך, קוף עין ח', שם אומר רבי שמעון, מכאן תדע, מן דאי הוא זער, אי הוא רב. מן דאי הוא רב, אי הוא זער. מישהו ענק, שימו אותו מודעות, איזה תמונות, איזה זה. לוקח את ירושלים בהליכה. והוא זה, אי הוא זער. ומן דאי הוא זער, מקטין את עצמו, ענב, נהג ככה בדרך ארץ, ואומר מה אני מחיי, זה גדול. זאת אומרת, באה התורה ללמד אותנו מוסר השכל, שאתה תקטין את עצמך ובזה תהיה איש גדול ותזכה גדול. יש דומה לזה בגמרא בפסחים, דף סמך, דפנון, גמרא אומרת שם, שהיה רב יוסף בנו של רבי יהושע בן לוי, חלה, אין גיד והתפח, חלה, חולי גדול, איבד את ההכרה, ופרחה נשמתו. ואחרי זה, חי. חי, אבא שלו התפלל עליו, ואנתי התלמידים התפללו עליו, וקם לתחייה. אמר לו, אביו, מה ראית? אמר לו, אבא, עולם הפוך ראיתי. ראיתי אלה שהם פה נחשבים הכי חשובים, הכי מפוארים, הכי גדולים. כולם שרים להם, סעור שערים. ואני יודע מה, ימים על ימי מלך תוסיף. הם שם בכלל לא נחשבים. ואלה שפה חשבנו אותם, פשוטים שבפשוטים, הם גדולים. עליונים למטה, תחתונים למעלה. אמר לו אביב, חלקה, אז מה אני אעשה שהוא בא עכשיו, אחרי שהתחלתי? אמר, אבל, מן דאי הוא, אבל אלה שגדולים למטה, אלה שקטנים למעלה. המשיך ואמר, וראיתי שם, אמרו, אשרי מי שבא לכאן, בתלמודו בידו, מה פירוש? למד, אומרים לו, איזה מסכת אתה יודע? מסכת ביצה, מסכת ברכות. נו, תגיד, מה כתוב שם? אז אמר לו, הנה, אני אבוא אליו, אם הוא לא בא, אני אבוא. ואמר לו גם שהרוגי מלכות אין שום בריאה יכולה לעמוד בפניהם. זאת אומרת, אלה שנהרגו על ידי גויים, שהגויים הרגו אותם, אין שום בריאה יכולה לעמוד בפניהם. אז מכאן למדנו שמי שנחשב פה גדול, כבוד פה בעולם הזה הוא לא טוב. זה לרעת האדם, מה קרה לך אתה? אבל
דבר שהוא פשוט, זה מצליח. לכן אמר את ססרה אמנו, המאה נחשבים כשנה. בא להגיד לנו מוסר, שזה הסוד, זה העניין. אחר כך, מה זה חיי שרה? גמרא בקידושין אומר דבר מבהיל מאוד. קידושין פא', סקבה דרגלה, או יותר נכון, סקבה דשתה רגלה. איפה התקלה שיש במשך השנה שעושים חג? כאן אדם ילמד, הולך עושה על האש, יום שבתון, פעם זה בחירות, פעם זה יום העצמאות, פעם יום ירושלים, ל"ג בעומר, זה מה לאש. במקום לשיר ואמרתם כל אחד ללמוד זוהר, הוא הולך מביא פטטות ומרשמלו, תוקע אותו בשיח, תקטענו להמן ושם אותו על האש. זה לא טוב. גמרא אומרת, באים לידי קלות ראש, ביטול תורה, ניצנות, ואנשים, נשים, אפילו לפעמים המשפחה, מה, גיסה שלך מותר לך להסתכל עליה? והיא צוחקת, והוא צוחק, והוא זה. זה מביא אחר כך צרות, לא עליכם. ולכן תקנו לנו ימי תענית בהב. ספרדים לא נהגו בזה, אבל האשכנזים היו נוהגים, הם שם בחוץ לארץ, ללכת לגנות, לפרדסים. היום אנחנו התקלקלנו. הולכים לפארקים, לכל מיני דברים. ואיזה ראש עיר אחד רוצה להקים פארק הכי ענק במדינת ישראל. באשקלון. קיבל צ'פחה על הראש. ראש ברוך הוא הפיל אותו. אז בקיצור, אלה הדברים, השם רחם. אז מכאן ראינו שימים שאדם אוכל ושותה בהם, זהר, יצר הרע אינו בא, אלא מתוך אכילה ושתייה. השרה אמנו עליה השלום, צדקת הייתה, הייתה נזהרת, והיו חיי שרה. הימים שהיא כן אכלה וכן שתתה, היו 127. מה זה 120? אומר הגאון חידת, תעשה חשבון, ימים שאסור להתענות, שבת. 52 שבתות בשנה. ראשי חודשים, 17 יש לנו. פעם יש יומיים, פעם יש יום. אחר כך, נתנו סימן, החודש הזה לכם, הזה, גמטריה, 17. אלה 17 יום. אחר כך יש לך חגים, ראש השנה לא צמים בו, ערב כיפור, ימי סוכות, שמחת תורה, אחר כך יש לך חנוכה, אחרי חנוכה, מה יש לך בהמשך? ט"ו בשבט, חג האילנות. אז זה חג האילנות, אוכלים, טוב שאין יומיים, יש רק יום אחד, של הקיבה, שלא יהיה קלקולים. אחר כך יש לך פורים, השנה יש לך, זאת השנה, בוא נעשה חשבון אחר כך. פורים יש לך יומיים, למה? אסור להתענות, לא בי"ד, לא בט"ו. אחר כך יש לך כל חודש ניסן. אתה מכיר את הסיפור הזה, מה היה במרוקו? היה אחד הספר של המלך. יום אחד, בא אחד השרים, היה שונא את היהודים. אמר לו לספר, למה שבוע שעבר עליהם חגים לערבים? אמרנו, יש לנו חגים, אתם היהודים, לא היה לכם חג. אין לכם חגים. אמר לו, אתה יודע מה, יהודי הזה לא שתק. ענה לו בחזרה, מרוקאי, שתוק, יראה לו, אכלה דרבו. אמר לו, אתה יודע מה, לך יש זקן, לי יש זקן. על כל יום שאתה תגיד לי שיש לך, תוריד לי שערה מהזקן. על כל יום שאתה, אני אגיד לך שיש לנו חגים, אני מוריד לך את הזקן. אמר לו, בסדר, בטח. אמר לו, יש לו חג, יש להם יום אחד, יש רמדאן, יש עיד אל אדחא, עיד אל מזבור, עיד אל זמבורה. בעיד אל עספוריה.
וזה אמר לו כמה חגים, הוריד לו שש, שבע שערות וזהו. אמר לו, גמרת? אמר, בטח, זהו, חגים. אמר, עכשיו אני. אמר לו, אני, פיסח, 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 פיסח. מה זה פיסח? אמר, שבעה ימים תאכל מצות. טה, טה, הוריד לו שבע. גמר, גמרת? אמר לו, לא, יש לי מימונה. עדת עשה לו אחד שערה, אחת ארוכה. אחר כך אמר לו, ויש לג בעומר. ונוסעים יומיים קודם, יומיים אחר כך, טה, טה, טה. ואחר כך שבועות, שבועות. ויש איסרו חג. וואה, זה השתגע. איפה בא לוסי? אחר כך הוריד לו גם בשביל שעבב. והגיע, אחר כך הגיע זה, הגיע ראש השנה. ראש השנה, ראש השנה, יום כיפור. סוכות, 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 סוכות. רשועת הסוכות. אמר סקט. עשה לו עוד סוכות, עוד סוכות, עוד סוכות, שמחת תורה. וזהו. אמר לו גם, רגע, אמר לו, עוד התחלתי. חנוכה, חנוכה, איפה? עשה לו חנוכה, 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 שמונה ימים חנוכה, הוריד לו כבר שליש מהזקן, כבר אין, חלס, רח. גמר, אמר לו, ט"ו בשבט, מה יש אחרי ט"ו בשבט עוד? אמר לו, יש פורים, אבל יש פורים קטן ויש פורים גדול. הוריד לו, אחר כך אמר לו, גמרת? לא נשאר לי זקן. אמר, חכה רגע, שמה יש לך עוד שערות? יש לנו סבת, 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 52 שבת. זה נשאר בבית שלו שישה חודשים, אמר לו אשתו, מה עשית? אז אלה הימים ששרה אמנו הייתה אוכלת בהם. אלה ימים שהייתה זה, והם 120, אם תספור אותם, הגאון הרב חידה הביא אותם, אחד לאחד, 120. מה זה השבע? אומר, רגע, יש אדר ראשון ואדר שני. באדר ראשון עושים שמחה, נכון? מה יש שם? ראש חודש זה אחד. אחר כך יש לך ארבע שבתות, הנה חמישה ימים. ויש לך פורים קטן, י"ד וט"ו, בדיוק שבע. אז 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים, יום לשנה, יום לשנה. הייתה שרה ממנו אוכלת. שאר הימים הייתה בתענית. ככה הייתה צדקת. טוב, מה עשה אברהם אבינו? הוא הלך מערת שדה המכפלה. שהוא אדם, מערת, זה הפריע לך? אז אני אפריע להם עכשיו. מערת שדה המכפלה. בואו נראה לזה מי זה מפריע. שדה, יש, הזוהר אומר, המערה היא כפולה. מה כפולה? מה הסוד של המערה? תבינו רבותיי, נורא נורא נוראות. אומר בשם הוויה, יש שתי אותיות כפולות, הראשונה והאחרונה. הראשונה רומזת את העולם הבא, האחרונה העולם הזה. הראשונה זה העולם הבא שהוא עולם הנסתר. הפתח שלו בתוך מערת המכפלה, נכפל אחד בתוך השני. בגמרא יש מחלוקת האם הם מערה לפני ממערה, או מערה מתחת למערה. האמת זה שניהם, זה לא זה ולא זה, זה רוחני. אז זה גם נראה, פעמים זה נראה לך אחד תחת השני, פעמים נראה לך אחד בתוך השני. במערה הפנימית, שם אדם וחווה. במערה החיצונית, שם השלושה אבות עם נשותיהם, זכותם תגן עלינו, שיקומו ויתפללו עלינו. אז זה המערה, זה לכן מכפלה. למערה יש מכפלה, זה שתי אותיות שיש בתוך המערה, וזה שם עולים. כל התפילות של ישראל עולים שם. עכשיו למשל אלה המסכנים, משלמים כסף. איראנס, לא יודע לאן, לטורקיה, נוסעים לשמה, מז'יבוז'. כל איזה שמות של שדים יש להם. נוסעים עד שמה להתפלל על קבר של צדיק. הוא הצדיק לאן מביא את התפילה? תפתח את הזוהר ותראה. למערת המכפלה ומשם היא עולה.
אז למה אתה נוסע עד שמה? ואתה, אלא, בא לך לנסוע במטוס. אתה יודע מה שבמיטה שלך, ותחשוב אתה במטוס. דמיין לך, מה הבעיה? וכן, אז זה הדרך. יש היום מיטה מתכוונת, אתה מכיר את זה. יש להם כפתורים, והוא עולה, יורד, מיני מלאכי אלוהים, עולים ויורדים בו, והוא עולה ויורד, וזז, וזזה לפה, מקפלת לו את הרגליים, מקפלת את הראש. אגב, סתדעו שזה, יש בו קרינה. אמר לי הרופא, תזהיר את האנשים, מי שישן עם זה, וזה מחובר לחשמל, בשינה זה הכי מסוכן, שהאדם סופג קרינה מספר אחת, וזה אחד הסיבות של המחלות, שמצילם. אז מה המסקנה? אמר שיכוון, תגיד להם יכוון, וינתק את החשמל. אז בשבת מראש אתה עושה, איך שאתה רוצה. מצב ישיבה, מצב שכיבה, מצב עמידה, מצב תלוי. שם תלוי, שם ודאי. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז זה המכפלה. אחר כך יש מערה. ואחרי המערה שדה, מערה, שדה המכפלה, שלוש מדרגות של אור. מה העניין? העניין הוא פשוט. אדם הראשון, כך אומר המדרש, כשגורש מגן עדן, איפה ישב? ישב שם. הקדוש ברוך הוא גירש אותו מגן עדן דרך מערת שדה המכפלה, ושם ישב. והוא ישב בחברון. זו העיר הראשונה בעולם. ואחר כך משם הסתובב בכל מקום בעולם, בכדור הארץ. שהיה שם אדם הראשון, נבנתה שם עיר. עכשיו אתה הולך, אתה רואה, יש טנג'יר, מכיר את העיר הזאת? אז תכיר היום. יש עיר נקראת מקנס, ויש עיר נקראת בסרה, ליד בגדד. ויש עיר שקוראים לה לארים, זה בפרס, איראן. ויש פקיסטן, אוזבקיסטן, כל מקום שהאדם הראשון עבר וישב שם, נבנתה שם עיר. שנאמר, בארץ לא עבר באיש ולא ישב אדם שם. אומרת הגמרא, כל מקום שהאדם הראשון ישב, נעשה שם העיר. איפה שאין, נשאר מדבר, לא יעזור לאף אחד. אז זה עוד פעם, זה גם מפריע לך? לא, להוריד את הרטן. אני אוריד את זה לכאן וגמרנו, תנוח. רק אל תישן לי. אז בקיצור, זה הסדר. זה, האדם הראשון ישב שם. אחרי זה, נפטר החווה, הוא קבר אותה שם. נפטר האדם הראשון, כך מובא במדרש הנעלם. מקברו, הקדוש ברוך הוא, כמו את משה רבנו. אז הוא קבר אותו ונעלם מהמקום הזה. ולא היה ידוע, כך כותב רבי אברהם אזולאי, עטר את ראשנו, שהלילה ליל פטירתו, כמו השנה זה היה, ליל שישי. אז הוא כותב בספרו, קריאת ארבע על הזוהר הקדוש, כותב שלא היה ידוע המקום הזה. ואפילו שם ועבר, שהיו גדולים בתורה, לא יודעים איפה קבור אדם בחווה. איפה קבורים? ידעו שזה באיזה מקום, אבל איפה? לא יודעים. והנה, שאברהם אבינו בשבוע שעבר קראנו, ויראה אליו השם, ובאו אליו שלושה מלאכים, והוא אמר לאשתו, שרה אמנו עליה שלום, סבתא שלנו, אמר לה, מארי שלא שאים, ולבקר אז אברהם, ויקח בן בקר אחוותו, והגמרא אומרת שלוש עגלים, להאכיל אותם שלוש לשונות בחרדל. אז באה הזאת, והנה, בא מלאך רפאל, עבד עליו, אסור לומר ככה, אבל עשה איזה טריק. התחפש לעגל. רפאל, כך כותב רבי אברהם אזולאי, פר אל, פר. וברח לו. איפה היה אברהם אבינו? למעלה. בחברון למעלה, איפה תל רומדה? היית בתל רומדה? אז איפה אתה היית? רחביה, אתה יודע איפה זה? טוב, אתה יודע. קטמון, אתה יודע? אז יש גם תל רומדה. זה מעל חברון, למעלה, שם קבורים ישי ורות. מאחורי זה, זה אלוני מורה, שם זה היה. ואלה ברח רפאל,
ונכנס הפער בתוך מנהרה. זאת אומרת, אברהם אבינו, אצלו המציאו את המנהרות. ועבר במנהרה, 3 קילומטר, הוא רץ, ואל הבקר רץ אברהם, אומר המדרש, אל הקבר רץ אברהם, אותם אותיות. רץ אחרי הפער, ופתאום רואה בסוף שזה המלאך רפאל, ועצר, רואה שם אור גדול יוצא. מה זה האור הזה? שמע הכל, אומר, אדם וחווה קבורים כאן, אברהם ושרה עתידים להיקבר כאן. אז שמר הבין שזה סוד, שמר את זה בסוד ולא אמר לאף אחד. ועפרון, האבל הזה, רשע מרושע פלסטיני. ועפרון, זה סברבא של ערפאת, אותם אותיות גם כן. זה עפרון הרשע, הוא היה, אומר הזוהר כך, כל לילה בא לישון, לא יכול לישון. צעקות, צבחות, שדים באים, מפרעים לו, מזיקים, מלאכי חבלה, רוחות רעות. יש כמה סוגים ברבי אברהם אזולאי, יש לו בסוף ספרו, חסד אברהם, כותב פרק שלם על משפחת השדים. עכשיו לילה לא טוב להתעסק בזה, אבל יש שדים, יש מזיקים, יש רוחות רעות, זה נשמות של רשעים, שמתו כמו סטלין, וזה ערפאת, מה איתם? זה רוחות רעות, מקף הקלע כל היום. ויש מזיקים, כל מיני. אז זה משפחות, משפחות של השדים וכדומה. קיצור הדברים, אלה היו מסתובבים והם משוטטים בכל מיני מקומות. זה היה שומע צעקות ורעש כל לילה. היה רוצה למכור את השדה הזה, ידעו. שמעו מזה אנשים, לא רצו לקנות אותם ממנו. והיה מחכה להתפטר ממנה. והנה פתאום בא אברהם אבינו, שמעוני ופיגולי ועפרון בן צוחר. והנה, עפרון היה איש פשוט אבל, איש מהשורה. פתאום כראה שאברהם אבינו, שהיה נשיא אלוהים, כל המלאכים היו משתחווים לו. פתאום אברהם אבינו צריך את עפרון, אז עפרון היה אישיות חשובה. לכן אמר, ועפרון יושב בארץ ונחת, נהיה גדול, נהיה חשוב. והנה, בא אברהם אליו ואומר לו, אז הוא מעלה את המחיר, הוא רוצה להתפטר. אבל ראה שיש פה קונה לדבר, התחיל, רוצה לשלם. זה היה מעשה, אחד שאל פעם את רבי יונתן אייבשיץ, אמר לו, תגיד לי, אברהם אבינו קנה את המערה ב-400 שקל כסף. נגיד כמה זה היום שווה. נגיד 10,000-15,000 שקל. זה לא יותר מזה. מה קרה שיעקב אבינו, כשבא לחלק לקחת את השדה, קרא לעשיו, בקברי אשר קריתי לי בארץ כנען. מה פירוש קריתי לי? עשה לו קרי, ערימה של זהב, אמר לו, מה אתה בוחר? את הערימה הזאת או את המקום שנשאר האחרון במערת המכפלה? אז הוא אמר לו, תביא את הכסף, תביא. מה זה מערת המכפלה? זה פתח לתחיית המתים, לעולם הבא. הוא לא מאמין לעולם הבא ולא רוצה עולם הבא. גינם. אמר לו, אם ככה, נתן לו את זה. מה קרה שכך הרבה כסף? תן לו 400 שקל כסף, אתה יודע מה? 800 שקל כסף. אמר, זה העניין. הוא היה בבירם, איך היה המעשה? בא אחד, רוצה להיקבר בחלקה של הרבנים. באו החברה קדישה, אמרו, זה קמצן גדול, בחיים לא נתן כסף. והכל הכסף של חברה קדישה בזמנם, לא כמו היום, היום בעוונותינו הרבים, אני לא רוצה לדבר מה קורה. אבל בזמנם, כסף של חברה קדישה, זה היה מיועד לעניים. איפה יש משפחה מסכנה, איפה יש חתן יתום, איפה יש אלמנה ויתומים, איפה יש חס ושלום משפחה במצוקה, איפה יש משפחה שאין לה בית, הם קונים מכספי החברה קדישה ומשכנים אותם בכל עיר ועיר, ככה היה. אז הם אמרו, אנחנו רוצים 50,000 רובל, תשלם עבור ה... מה השתגעתם? זה 5 רובל עולה, מה 50,000? אז אמר לו רבי יונתן אייבשיץ, תשמע,
היה כשאברהם אבינו קנה את השדה, רק 400, פתאום יעקב משלם כך, בגלל שקבורים שם כעת, אז לא היה קבור אף אחד, לא ידעו, הוא לא ידע שאדם וחווה שם, אבל יש שם אברהם ושרה, יצחק ורבקה, וגם לאה, עכשיו בא יעקב להיקבר שם, צריך לשלם הרבה כסף, לכן המחיר עלה, אז אתה גם, אתה רוצה, תשלם הרבה כסף, וככה היה, שילם. והעניים היו מבסוטים, אז אומר, זה הסוד, הוא רוצה להתפטר, בסוף מכר לו את זה, מכר לו את זה, ואברהם אבינו, כשקנה את המערה, בזה נהיה לו רשות להיקבר שם, ולכן הוא יושב על פתח גן עדן, כל מי שהוא מהול, לא נותן לו להיכנס לגיהנם, אבל לא סתם מהול, מהול שמר בריתו, לא חטא, לא הלך לכל מיני מקומות שאסור ללכת. עכשיו אומר, אם כן הבנת, עכשיו זה הפתח של גן עדן. נשמה היתרה שלנו, מאיפה באה? ביום שבת, ערב שבת. מתי חצות מחר? 11:20 ו... ב-3. לפי שעון קהיר, 11:23, כן. זה אופק, אופק של קהיר הולכים. אז... 11:23, שעה קודם, 10:23, כבר יש לך הארת נשמה יתרה. ואפשר ללכת לטבול במקווה לשבת. 10:23. מאיפה באה הנשמה? דרך מערת המכפלה. זה הפתח של הנשמות. השואל הזוהר, האם המערה ריקה? אומר לו, נשמות שלנו של חול, סליחה, לא ככה. הנשמות של הנפטרים של תוך 12 חודש נמצאות שם, גן עדן הארץ. עכשיו בערב שבת, ב-10:23, כל הנשמות של הנפטרים עולים ישר למעלה. שנאמר, והיה מדי חודש בחודשו, זה שבת ושבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפני, אמר אדוני. אומר, שמת תאמר הגן עדן ריק? לא. שם הנשמות שלנו, של החיים. מוצאי שבת, איך שיוצאת שבת, חצי שעה אחרי השקיעה, מתחלפים, נשמות המתים יורדות, והנשמות שלנו מסתלקות. לכן אומרים וינועם, מוצאי שבת, של הנפטרים, שלא ידונו אותם בגיהנם, אלה שנפטרו תוך שנה. כל המתים שתוך שנה, דנים אותם, אז זה הסדר. אז אם כן, זה המערה. שמעיה רבי אברהם אזולאי, זכותו תגן עלינו. ענק, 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 ענק שבענקים. הוא עליו השלום. היה, אמרתי לכם פעם, היה חבר, שלושה חברים שנשבעו אחד לשני להיות יחד בגן עדן. ומה נפקא מינה? כדי שילמדו תורה יחד וכל אחד יחזק את השני. אז הם שותפים. הראשון היה סבו של רבי חיים אבן עטר. קראו לו רבי חיים אבן עטר הזקן. השני, הרשב, רבי שלום בוזגלו, מחבר ארבעה כרכים עבים על הזוהר הקדוש, מקדש מלך, ועוד ספר כיסא מלך על תיקוני הזוהר, 70 תיקונים, והיה בקיא בכל תורת הקבלה, ישר והפוך. ובכל דברי רבנו הארי בעל פה. אתה רואה מה הוא מביא בפירוש שלו, מבהיל, יש קטעים עמוקים עמוקים, צריך נגר ובר נגר כדי לפרש אותם. והשלישי זה רבי אברהם אזולאי. למד את כל התורה של רמק, וכתב ספרים בלי סוף. וחיבר, וגם בפשט, יש לו על הלבוש, כתב הגהות. לא מזמן, לפני 40 שנה, יצא לדפוס, זה היה בכתב יד אצל רב חידה. רב חידה, נכד נכדו, דור שביעי אליו. הוא קראו לו אברהם, והרב חידה דוד. אז הוא אמר, דוד שביעי לאברהם. אנחנו לא עושים ככה בשבעה אושפיזין. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. אומר ככה זה גם. עליו השלום, בן אחר בן. והוא בא מהעיר פז, כי אז הם שאלו, נפטר אחד מהם, זה סבא של רבי חיים אבן עטר, בא אליהם בחלום, אמר צריכים לעלות לירושלים.
אז הרבי אברהם אזולאי ארז החפצים שלו ועלה לספינה. מסכן, הייתה ספינה רעועה, הגיעה בלב ים, ליד איטליה, ליד לא יודע איפה, התחילה לזה, התפוררה, פוססו המנורות, ניתקו החוטים. נשבר כל הספינה, והוא טבע. השמיים, נזדמן לו דף אחד, כך כותב הרב חידה. דף, מה זה דף? זאת אומרת, קורה. קרש אחד, תפס אותו, והיה צף איתו. באו איזה ספן אחד, לא יודע איזה זכות, אשרה ואשרה הלכו, ומשה אותו מהים, העלה אותו לספינה שלו, אחר כך הגיע, לאן שהגיע, הגיע לירושלים, פה היה לא עליכם, לא תקום פעמיים צרה, מגפת חולרה, והיה צער גדול, אז קודם הוא ישב בצפת, ישב בצפת איזה שנה, כך הוא כותב, שכל אדם בבואו לארץ ישראל, תחילת מושבו יהיה בעיר צפת. מה יש בעיר צפת? יש איזה ראש עיר נחמד, מה יש שם? אומר, בגלל שהיא הכי גבוהה וקרובה יותר לשמיים. אז אם מישהו יגיד לך, מאיפה המצאה הזאת? זה לא המצאה, זה כתב אותו רבי אברהם אזולאי, שהיא קרובה יותר לשמיים. אז התפילה שם עולה הרבה. אז הוא ישב שם. הוא משם ירד לירושלים. בירושלים, אמרתי לכם, היה פה מגפות, לא עליכם, לא תקום פעמיים צרה. אז זה גלה לחברון. עכשיו בחברון, והנה, אחרי שנתיים, באה לשם מגפת חולרה, שם מחשמם ערבים, ארורים, כולם מזוהמים, חיים בתוך הביוב. נולדו מהביוב והם קבורים בביוב. עכשיו, זה כשלא יגידו לי, אני מסית, הסתה. אז זה היה שם, זה ברחו משם, כולה מגפה, אי אפשר לשתות מים, אי אפשר כלום. לאן הלך? הלך לעזה. בעזה היה יישוב יהודי, רבי ישראל נג'רה היה שם, המשורר הגדול. וישב שם שנתיים, מסכן ספרים, אין לו כלום. ישב, חיבר את ספרו חסד אברהם וכותב שם בהקדמה את כל התלאות אשר מצאו אותו. אחרי שנתיים אמרו שפסקה המגפה, חזר לירושלים, לחברון. והוא קבור בחברון, מקום מנוחתו, שם במערה, בית העלמין היהודי בחברון, מול, מעל מערת המכפלה, בדרך שם. אז בקיצור, ישב שם. והנה יום אחד, אתה חושב נהיה שקט? אין שקט. צדיקים, אין להם מנוחה, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. בא איזה השולטן הטורקי, מחאה שמו, סברבא של רדואן, שם רשעים ירכב, במהרה, ירצון. עוד לפני המן יתלו אותו על העץ, ירצון. זה בא, זה בא לבקר, הלך להברון, אל חליל. הם קוראים זה אל חליל, מה זה חליל? חליל בערבית זה אהוב. וחברון גם, מאיפה השם חברון? הירושלמי שואל, אומר, חבר טוב שהיה לו להקדוש ברוך הוא. מי הוא? אברהם אוהבי. אף אחד לא זכה לתואר אוהב השם, אברהם אבינו. אז זה חברון, אל חליל. הוא הלך לשם, בא לשם, והלך לאוהל, איפה אוהל יצחק? יש שם מונבר, כמו פתח כזה עגול, וזה הפתח של המערה. אז אמרו לו שכאן למטה אסור להיכנס, אבל שם קבורים למטה, אברהם, יצחק, יעקב, הם ונשותיהם. אדם הראשון יותר בפנים. אז הוא התכופף, והיה לו חרב גדולה מאוד, חקוק עליה כל מיני שמות של כל המלכים, אבותיו, אבות אבותיו, עד מרמד שלהם, ויש שם גם אבנים טובות ויקרות. נפלה חרב מתוך הנדן, מהשמיים זה יצא. והוא עכשיו מה יהיה? חרב זה ה... הוא נשבע תמיד בחרב שלו. אין לזה שני ואין לזה תחליף, מה יעשה? אמר, איך אפשר? תוריד, קרא לפחה של חברון, המושל, אמר לו, תוריד שם משטרה, מג"ב, יס"מ, ימ"מ, יאללה, קדימה. התחלת לישון? תיזהר שלא יוריד אותך למערה, תיזהר, דיר בלק. אז בקיצור, התחיל להוריד. כל אחד שמוריד אותו,
יוצא מת. 30 אחדים מתים. חלק נפלו גם שם, חלק הוציאו אותם, חלק נשארו שם. אמר לו, אתה רוצה לגמור לי את המשטרה שלי כאן? גמרת את כולם. כמה יחידות כבר סיימת, חיסלת? מה יהיה? אמר לו, טוב, מה עושים? אמר לו, זה רק היהודים, אל יהוד. קרא לרב של היהודי, אמר לו, תשמע, אני רוצה את החרב שלי. מה אתה רוצה ממני? אומר, תרדו למטה, תביאו את זה. אמר, טוב, תן לנו 7 ימים, הכנה, אנחנו נעשה גורלות, על מי שיפול הגורל, הוא ירד. עשו גורל, נפל הגורל על רבי אברהם אזולאי. אמר להם, תנו לי 7 ימים, היה בתענית. ביום, בלילה אוכל פרוסת לחם קצרה עם כוס מים, זה הכל. וביום תענית. טבל, התרחץ, הסתפר, גזה ציפורניו, לבש תכריכים, וכל הלילה, ליל שישי, שבוע שעבר, כמו שבוע שעבר וירא, ישב היה דורש דרשות על אברהם אבינו, סודות ועניינים, וכל העניין של העקדה, והעניין של אברהם, נולד מטרח, מהייתה אמא שלו ואבא שלו, והכל על פי הסוד. כל סודות התורה היו מונחות בכיסו. ביאר להם את הכל, ואמר, עכשיו תורידו אותו למטה, הגיע עומת עלות השחר. הורידו אותו, ירד. ירד, ראה את אברהם על מיטה של זהב. ושרה לידו על מיטה של זהב. ואליעזר עומד בפתח, אליעזר עבד אברהם. נכנס, השתחווה לאברהם אבינו, אמר לו, שלום עליכם. ענה לו, עליכם שלום. אמר לו, אברהם, תוציא את הפגרים האלה מכאן. אז הוא הוציא את כל הפגרים. איך גרר את הגופות שלהם, מי יודע? אולי אליעזר עזר לו. אלו אליעזר, בפרשה שלנו, מה היה עם לבן ובתואל? הם רצו להרוג את אליעזר בהתחלה. אבל ראו אותו, כך אומר המדרש, שפתאום הוא מרים ביד אחת שני גמלים עמוסים כל טוב, מהצד הזה של הנהר לצד השני. וואי, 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 זה גורילה כזה לא ראינו בחיים. את זה אנחנו רוצים להרוג, בסוף שמו לו שם המוות. בא המלאך והוא אמר לו, אוכל, וידע, עשה בחוכמה. אז בא המלאך החליף ובתואל אכל ומת. אכל אסרח, סבא רבא שלנו. כן. עוד סבא כזה ועבדנו. אז בקיצור, אליעזר אומר לרבי אברהם אזולאי, תוציא, בוא, נוציא אותם, הוציאו אותם. אחר כך ניגש לאברהם, אמר לו, אני משביע אותך לא לגלות מה ראית פה. עכשיו, אתה התכונן, כיוון שבאת, זכית להיכנס למערה, עוד 7 ימים, אתה איתנו. כך אמר לו. יצא משם, לקח את החרב, אמר להם שלום ועלה. הודיע לכל חבריו ולתלמידיו ולמשפחתו שנשאר לו 7 ימים לחיות. וכן היה, הגיע הלילה הזאת, היה כמו הלילה, ליל שישי. פרשת חיי שרה, כך כותב הרב חידה, ליל השישי, פרשת חיי שרה, כף דלת במר חשבן, הלך לבית עולמו בעלות השחר. וקברו אותו וסימנך, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקוטה. מי זה שרה? הזוהר אומר, זה הגוף. הנשמה, בשעה שנפרדת מהגוף לא עליכם, יושבת ובוכה עליו. אומרת, זה הגוף, הלך לבית הכנסת, זה הגוף הניח תפילין, זה הגוף נתן צדקה, זה הגוף עשה מעשים טובים, זה הגוף לימד תורה, זה הגוף צם ביום הכיפורים, נענה עלולב, שמע, תקע בשופר, עשה מצוות, עשה חסדים, עבד את השם, אז היא מספידה אותו. מה זה הספד? משבחים אותו, מה המצוות שעשה? כמה מצוות עשה? אז זה, ויבוא אברהם, באברהם אזולאי, הספיד את נשמתו, הספידה את גופו הטהור, ושם אותו שם במערה בחברון, זכותו תגן עלינו, ועל כל ישראל יהיה רצון. שיהיה בשורות טובות. והאמת אומר לכם רבותיי, צריך תפילה גדולה מאוד מאוד
כבר אנחנו רואים כבר כמה חודשים של גזרות לא עלינו על תינוקות של בית רבן. רבותיי, זה מזעזע. שבוע מתו שישה תינוקות, עלו בלהבות חיים. זה מיטה משונה ביותר. היום מתה ילדה במאה שערים מחצבת ברחוב חיי אדם. מחצבת, בת שנה וחצי. אחרי זה, יום שישי שעבר, נדרסה ילדה בת ארבע על קורקונט ברחוב ראשי בירושלים. לפני זה נהרגו זוג עם התינוקת שלהם באותו כביש הדמים ליד ים המלח. ולפני זה נשרפו לנו שתי תינוקות בביתר. זה קורה שבוע אחרי שבוע, צרות אחרונות משכחות את הראשונות. הקדוש ברוך הוא מבקש משהו, אני לא יודע מה, אי אפשר להגיד. אבל רבותיי, בבקשה, אני מתחנן, תיקחו את הילדים בשבת, גם ביום שישי, בכל יום, שיקראו תהילים, שהילדים לא יסתובבו סתם, תיקחו אותם ותגידו להם, רק הם נשארו, שיגנו עלינו. כך אומר הזוהר. הזוהר אומר שעתיד לבוא תקופה קשה מאוד לעם ישראל, שישראל יסבלו צרות צרורות ולא יהיה מי שיושיע וכמעט לא יהיה להם תקווה, כך אומר רבי שמעון. אבל כשיש תינוקות של בית רבן שלומדים ואפילו אומרים א' ב', בגללם הקדוש ברוך הוא יושיע אותנו. אז תיקחו את הילדים, תעשו טובה. הבנים, הנכדים, ביום שבת, שיקראו תהילים בליל שבת, ליל שבת ארוך עכשיו, שיקראו תהילים. אפילו פרק, אפילו פסוק, אפילו א' ב', ושגידו להם שיתפללו על עם ישראל, שיגיד הקדוש ברוך הוא, די לצרות, די להרג, מיתות משונות, איפה שמענו דבר כזה? שישה ילדים עולים בלהבות. אף אחד רואים מולם ולא יכולים להושיע. מה זה, יצאה אש מהשמיים? איפה נשמע דבר כזה? מתי נשמע? כתוב מסכת קלה פרק ב', שמע ברייתא אומרת שאם יש עוונות אז הקדוש ברוך הוא לוקח גדולי הדור. אבל אם אין גדולי הדור, לוקח תינוקות של בית רבן. מה קרה לנו? איך קורה דבר כזה? משפחה שלמה נמחקת. איך קורה דבר כזה? איזה גזרה איומה. רבותיי, זה מעורר, מעורר ומעורר, וחייבים להתעורר. ולהפסיק עם המחלוקות והלשון הרע והשנאה. וזה ניצח, וזה הקים מפלגה, והוא, אוי להם מדינה של גיהנם. אוי להם מי שעושה פילוג בעם ישראל, עושה חורבן, מביא את מלאך המוות, כך כותב הרמב״ם. לא יכול להיכנס המלאך הזה להרוג אם לא שיש קרע בין האנשים. זה התוצאה. לא אסור ככה תינוקות ילכו. וכי הקדוש ברוך הוא חשיד לעביד דינה בלה דינה, איך קרה דבר כזה? נורא מהיום זה. מה לעשות? צריך להתפלל, לא נשאר לנו רק אלה הילדים הקטנים, אבל שאין בהם חטא, שהם יתפללו ואפילו יגידו א' ב', יתפללו, ועל ידי זה הקדוש הוא ישמע צעקתם, בזמן המן הרשע, איך הושיע הקדוש ברוך הוא את ישראל? תינוקות היו מתפללים. ישבו עם מרדכי והיו צועקים ובוכים. אמותיהם מביאים להם לאכול, אמרנו לא רוצים לאכול. אם מרדכי הולך למות, אנחנו נמות איתו. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, מה אני שומע? כל גדיים או תיישים? אמרו לו, לא גדיים ולא תיישים. הילדים שלך הקטנים שם למטה צועקים. מיד קרע את הגזרה הקדוש ברוך הוא. אז צריך שיעמדו אלה שאין להם עוונות. הם יכולים להתפלל, הם יכולים לקרוע את הגזר דין. עד מתי, ריבונו של עולם, כל יום, כל פעם שומעים עוד אסון ועוד אסון ועוד, עד מתי? ומיתות משונות כאלה פתאומיות, נורא והיום. לרחם השם.
אז זה פתח גן עדן, רבותיי. פתח גן עדן נמצא במערת המכפלה. אולי יעמוד הלילה רבי אברהם אזולאי. ודאי יעמוד. רק הוא רוצה שנתעורר. כמה תורה למד, כמה תורה כתב, ולא סבע. וזכה את כל צאצאיו. תראה את הרב חידאי, העיר את העולם בתורה שלו, העיר את העולם. מה לא עשה הרב חידאי? וכל הזמן כותב מורזקני, הרב זלם, מורזקני, מורזקני, מורזקני. אז שיעמדו יחד ויצעקו בשמיים, שיגידו די לצרותינו. הר כך, ואברהם זקן, ובימים. ואדוני ברך את אברהם בכל. יש שאלה, מה זה זקן בכל? שמעת, זקן יש לו הכל, מה הכל? איזה דבר? אלא, כך כתב עליו השלום, הרב עוזיאל, היה הראשון לציון בהתחלה, עליו השלום. רב בן ציון מאיר חיים עוזיאל, יעמוד בתפילה עלינו. כותב שהזקן הוא כבר, אין לו כבר בעולם, הוא שמח, הוא שבע. עבד, טרח, בנה, עכשיו יש לו בנים, יש לו נכדים, בני נכדים, יש לו צאצאים, ומרוצה, זכה, למד ש"ס, למד טור, למד הרמב״ם, שמע, הכיר הבנים, הכיר חכמים, אין מאושר בעולם כמו הזקן. זה כשהוא זכה להיות בבתי מדרש. אומר ככה, אברהם אבינו, אברהם זקן, לכן, כמו שהוא זקן, בא בימים, וראה את הצדיקים שהיו לפניו, אז אמרו, היה אברהם בן נוח כשמת נוח. 58 שנה היה, הוא ראה את נוח, ונוח היה צדיק. אז הוא זכה, ראה צדיקים בדורו. שם, שם בעבר, וכולי, כולם ראה אותם. אז לכן, בא בימים, לכן ברך אותו בכל. רבי יעקב רוקח, עליו השלום, גם היה רבי יעקב רקח. או גם הוא, יש לו זכות אבות, סבא של סבא שלו, היה בספרד, רבי מסעוד חי רקח. הוא כתב ספר מעשה רוקח, מעשה רוקח, על הרמב״ם. כל הקושיות הכי קשות על הרמב״ם, הוא מתרץ אותן. תראה מרן ביביע עומר, וואה, מפלפל בדבריו נוראות. עכשיו הוא, רבי יעקב רקח, הוא גם מספרד, אבל הוא בדרך החליט לעלות לארץ ישראל. בדרך שעלה, אז הוא גילה את הכתבים של סבא, שלו, רבי מסעוד, והלך ישב, ערך אותם והוציא אותם לדפוס, בזכותו. הם היו איזה 300 שנה גנוזים. הוא היה לפני 200 שנה, רבי יעקב רקח. היו גנוזים, הוציא אותם לאור, פרסם אותם בעולם, בזכותו. אז הוא, יש לו פירושים גם על התורה, מרבי יעקב רקח. הוא אומר, מה פירוש שאברהם זקן? מה זה זקן? שמה התורה אומרת זקן? אנחנו יודעים שהוא היה כבר, הרי בעקדה הוא היה בן 137. עכשיו, שהוא בא למצוא קלה ליצחק, 140. עד כדי כך שהמדרש אומר, בא בימים, בית ימים. ימים רגילים של אדם, 70 שנה. הוא פעמיים 70, 140. וגם ביארו לפי זה, ביאור נפלא מאוד, רבי יוסף חיים כותב, כמו שאברהם אבינו היה לומד גם בימים, גם בלילות, אז אצלו, שנה שלו, זה לא שנה שלנו. אצלך יש להגיד 40 שנה, זה 40, אבל אצלו ה-40 זה 80, כמו שיש ימים ויש לילות. אז לכן אמר, בימים, בית ימים, כל יום תכפיל כפול 2. זה אברהם זקן. אז אומר רבי יעקב רקח, אומר, למה בא להגיד את זה? ומה זה קשור כעת לפטירת שרה אימנו? עכשיו הוא מתאר איך מצא לקבר, קבר אותה והספיד אותה. אומר, אלא, כתוב בגמרא, המתעצל בהספדו של תלמיד חכם, ראוי לקוברו בחייו. ומי שלא הולך להספד של חכם או לא בוקע על חכם, זה מקצר ימים, אינו מאריך ימים. אבל אברהם אבינו, שרה אמנו הייתה צדקת, ואין הבדל פה בין גבר לאישה, כי שרה הייתה צדקת גדולה מאוד. אברהם אבינו הספיד אותה הספדים עצומים,
בגלל זה זכה לאריכות ימים. כי שרה יחסית נפטרה צעירה לאותו דור, 127. אבל אברהם אבינו 175 חי. לא מכיר הסיפור עם הרב חידה עליו השלום, היה לו אחד, כל פעם בשיעור מקשה לו קושיות, סתם ממציא המצאות. אז היה עונה לו. יום אחד אנשים נמאס להם, אומרים הרב, זה סתם תורדני, הוא מחפש תשומת לב, ומבלבל לך את המוח ומפריע לנו את כל מהלך השיעור. שאלות לא מעניין. אמר, בסדר, תרגעו, אני אסדר את זה. יום אחד, שאל שאלה, גם כן עוד פעם, אמר לו, זה הקושיה שלך כתובה בספר חיי אברהם. טוב. אבל אתם רואים, אתם צוחקים עליי, אני איזה קושיות אני מקשה, איזה ספר חיי אברהם, הרב חידה קרא אותו. טוב, שתקו. אחרי השיעור, אמרו לרב, הרב מה עשית? נהיה יותר גרוע עכשיו. מה זה, וגם, מה זה הספר חיי אברהם? אמר, לא, סתם אמרתי לו, חיי אברהם. אמר להם, כמה אברהם אבינו חי? אמרו לו, 175. כמה זה באותיות? קוף עין ה. מה זה קוף עין ה? קושיית עם הארץ. זה מה שאמרתי לו. כתוב בספר חיי אברהם. מאותו יום, כל דבר שהוא היה אומר, היום אמרו לו, כתוב חיי אברהם, עד שהוא הבין. אז זה חיי אברהם, אברהם אבינו חי 175. למה? שהספיד את שרה, זכה לאריכות ימים. או אומר תירוץ שני, ביעקב רוקח עליו השלום. אומר, כתוב בגמרא במסכת יבמות סמך ג' שמה על ה-24,000 תלמידים שאלו לרבי עקיבא, מאי דכתיב בבוקר זרע את זרעך ולערב אל תנח את ידך כי לא תדע איזה יצלח הזה או זה. היו לו בנים בצעירותו, יהיו לו בנים בזקנותו. למה? מה אתה רוצה עוד ילדים? כן. למה? אולי אלה שהבאתי, הוא הביא, לא הכי טובים, אלה יבואו עוד יותר טובים. וכן, היו לו תלמידים בצעירותו, יהיו לו תלמידים בזקנותו, כי לא תדע איזה יצלח, הזה או זה. עכשיו, היה לו לאברהם אבינו, עכשיו, מה הבעיה? הוא זקן, בא בימים, אבל אין לו אישה. מצד שני, למדנו שאסור שאדם יישאר בלי אישה, ואפילו שהוא זקן. וכן ראינו אצל הכהן במסכת יומם מובא במשנה הראשונה, נכון? שכתוב שהכהן הגדול בא לשרת ביום הכיפורים, צריך שיהיה לו אישה, שנאמר וכיפר בעדו ובעד ביתו, ביתו זו אשתו. רבי יהודה אומר, אף אישה אחרת מתקינים לו, מכינים לו עוד אישה רזרבית, שמא תמות אשתו. אמרו לו, אם כן אין לדבר סוף. זאת תמות וזאת תמות, מה יהיה? עזוב, מספיק, יש לו אישה, בסדר. אז צריך אישה. איך שיהיה צריך אישה. עכשיו אברהם אבינו צריך אישה. עוד פעם באת? לא. שב שם, נו, מה קרה לך? אז אברהם אבינו היה לו אישה, נכון? עכשיו נפטרה, אין לו אישה. מצד שני, הלו, יצחק אבינו כעת הגיע על גיל הנישואין, מה היה? עכשיו איפה יצחק אבינו נעלם? תפס אותי היום אחד באמצע הרחוב. אומר לי, הוא בא לחוד לחידה. אז עקפתי אותו, לא משנה. אומר, איפה היה יצחק? וכל ה... יעזר בפירוש אומר, יצחק אבינו אחר כך הרי חזרו מהעקדה. תראה מה כתוב, וישוב אברהם אל נעריו, נכון? ויקומו הלכו יחדיו והרשמה ושמה ושמה. ריבונו של עולם, ויצחק איפה? אז הזוהר שואל את השאלה, אומר אברהם אבינו אמר, לא אסור זה היה מת עכשיו, לא, ולא הלך לישיבה ללמוד תורה. אמנם הוא למד של אברהם אבינו את כל התורה, אבל שלח אותו לישיבת שם ועבר. אז יצחק אבינו שלוש שנים הלך ללמוד בשם ועבר. בינתיים אברהם אבינו בא לחפש לו כלה. עכשיו יש שאלה, אברהם אבינו צריך כלה, וגם יצחק צריך כלה. מי קודם? יש לנו הלכה כזאת בשולחן ערוך, בהלכות תלמוד תורה. יש אבא שהוא כבר מבוגר, מסכן, הביא ילד. אומרים לו, תביא את הילד שלך, תשלח אותו לתלמוד תורה. אומר, אבל אני לא למדתי תורה, לא זכיתי, אבא שלי לא שלח אותי. אז מה עושים? הוא קודם לבנו. הוא צודק. אז קודם האבא,
אין לו כסף מספיק, יש לו כסף בשביל תלמוד תורה, רב שילמד אותו, או אותו או את בנו. אי אפשר שתיים. כל אחד זה רמה אחרת. אז קורו קודם לבנו. אבל ממשיך מרן וכותב, ואם הבן חריף מאוד, הבן ילד ככה פיקח שיודע להקשות, אבא ככה ככה, אז הבן קודם לאבא. מה אברהם אבינו אמר? הבן חריף, למה חריף? תביאו לו אישה. אמרו לו, ומה איתך אתה? הלא, אתה צריך מפלל חברו ונענה תהילה. אמר להם, לא, אני כבר זקן. לכן אמר הפסוק, ואברהם זקן, בא בימים. ואמר, די, לא יכול להביא עוד ילדים. את כל הסיבה שמאביא עוד ילדים, אני לא יכול להביא, די. אז הוא לא יכול, אם כן, יביא יצחק, אז קרא לאליעזר, ואמר לו, לך תביא כלה מהר ליצחק אבינו. זה התירוץ שתירץ רבי יעקב חי רקח. זה ברך את אברהם בכל. מה זה בכל? חתם סופר אומר, דאג לכל העולם. כל מי שהייתה לו בעיה, איזה בעיה יש לו? יש לך ארנונה, מס הכנסה, מה יש לו? הוא שם עם השכן, הוא רוצה הרחבת דירה, הוא מחפש כלה לבן, הוא שלום בית. הכל הוא פותר לכולם, והשם ברך את אברהם בכל. זה תירוץ אחד. אומר עוד דבר, אברהם אבינו היה שמח, היה אומר יש לי הכל. אברהם אתה צריך משהו, רכב, קח אותך, טרם, נעשה לך זה, נקנה לך, הכל יש לי, לא צריך שום דבר. רופא, איזה יועץ, בדיקות תקופתיות, הרי יש כאלה, הולך כל הזמן לרופא, והרופא עושה אותו יותר חולה. אז אתה רוצה את... לא, יש לי הכל. היה שמח. אומר עוד דבר, והשם ברך את אברהם בכל, היה בשלום עם הכל. לא היה אחד שהיה לו עליו תלונות. זה היה, והשם ברך את אברהם בכל. הכל היה... אז זהו, אחר כך. ויאמר לעבדו, זקן ביתו, המושל בכל אשר לו. מה פירוש המושל בכל אשר לו? מה בא להגיד? אלא ידוע שאדם למשל הולך להגיד לאיזה עיר, רוצה לאכול, איפה יש פה אוכל? הוא שואל, אומר לו, יש שם מלון, יש שם זה מהדרין, גם מלון 9 כוכבים, ומהדרין האדמורים הכי גדולים אוכלים שם. מה אתה אומר? הולך לשם, בלי לשאול שאלות. אם האדמור הזה אוכל, ואם יש שם כשרות, ואני יודע מה, יש שם שלט, יש משגיח, אין משגיח, יאללה, איך אומר? שהכל ודרובו כל. אוכל. אבל אם יבוא אליו בן אדם, יגיד לו, סלח לי, בעל המלון נגיד, יגיד לו, הכל כשר, יגיד לו, הכל פרפקט, 100%. אבל אם בעל המלון יבוא, יגיד לו, יש לך להלוות לי $1,000? לא, לא, מה פתאום? מה, אבל יש לך, אני אמרו לי שבפנק יש לך חשבון, בלי עין הרע מה שיש לך, שיהיה לכולם. אז תן לי $1,000, אני עוד חודש לא מכיר אותך, מאיפה אני אביא לך? מה פתאום שאני אתן לך? על כשרות, אתה לא מכיר אותו, ואתה כן אוכל שמה. אולי זה בישולי גויים, אולי בשר בחלב, אולי מחליפים את הכלים, אולי יש כל מיני בעיות אחרות. מי יודע, 1,001 תקלות יכולות להיות. והוא סומך, אוכל, אומר אותו בכל. אבל כסף, לא. זה היה מעשה מחפץ חיים עליו השלום. פעם אחת הגיע לאיזה עיר, הרי היה נודד. הוא הולך ממדינה למדינה, מוכר את הספרים שלו, מפיץ אותם. הוא בעצמו היה מפיץ. הגיע לשם, בא אליו איזה יהודי. אמר לו, הרב, אולי אתה במקרה שוחט? אמר לו, לא. אין דבר, אז תשחט לי, יש לי פה עוף, ברווז, אני רוצה לשבת. שיהיה, התענג בתענוגים, ברבורים, סלבי דגים. אז בבקשה. אמר לו, לא, אני לא שוחט. טוב, מה עשה החפץ חיים? רוצה לחנך אותו, הלך אחרי חצי שעה, אמר לו, תגיד לי, יש לך להלוות לי 10 רובל? אמר לו, לא. אמר לו, אבל יש לך, ראיתי כעת, יש לך בארגז שם, בלי עין הרע. אמר לו, לא, אבל לא מכיר אותך, איך אני, 10 רובל, אתה לא מכיר אותי.
אבל לשחוט לך עוף, פתאום אתה כן מכיר אותי. מה, בגלל שראית שיש לי זקן, או איזה פאות, או איזה כובע? מה הקשר? אז הוא אומר, זהו. עכשיו, דרך העולם, אדם יש לו עבד, מה הוא עושה? את הכספת, הוא לא מגלה לו את הקוד של הכספת. את כל העניינים ייתן לו לנהל, אבל את הכספת לא ייתן. פה אברהם אבינו, ממון, היה נותן ביד המושל בכל אשר לו. הכל היה ביד אליעזר. אבל רגע, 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 שזה מגיע לענייני שמיים, הוא רוצה להביא כלה ליצחק, פה זה מסוכן. את כל הכסף אני יכול לתת לאליעזר. לא אכפת לי, אומר אברהם. אבל יצחק זה הנשמה שלי, וזה עם ישראל שעתידים לבוא. אם תהיה אישה ככה, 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 הלך הכל, גם הילד גם לא ככה גם. אז אדוני, שים נא ידך תחת ירכי ואשביעך, איזה מילים, בהשם, אלוהי השמיים, איזה מילים, איזה שבועה. והוא היה גאון, אליעזר תמיד חכם, דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים. לא, לא סומך עליו. סומך עליו הכסף בכל, הוא מנהל לי חשבונות הבנק, מנהל לי את העסקים, את המסחר, את הנדלן, את הכל. חוץ מלהביא כלה ליצחק, אני רוצה שיהיה כמו שצריך. אז כאן, מכאן מלמד אותנו דבר נורא. ולכן אמר, בכל טוב אדונה בידו. מה זה כל טוב? רש"י אמר שהיה לו שטר לאליעזר, כתב שם אברהם, ייפוי כוח. אני את כל ממוני, בכל מקום שבעולם, בין נכסי דניידה, בין נכסי דלניידה, בין כספים מזומנים, בין השקעות, עגלים, פרות, ואפילו ציפורים, הכל שייך ליצחק. בכל טוב אדוניו, בידו. אז זה הביא להם את זה, ולכן אמר, היום יצאתי והיום הגעתי. הדרך 15 יום. קפצה לו הדרך, יראה להם תאריך, התאריך של היום, איך זה יכול להיות? הנה, אני באתי היום, עם הגמלים שהבאתי איתי. אז בקיצור, אבל רבנו בחי אומר, לא, לא זה הפירוש, כל טוב אדונה בידו. יצחק אבינו זה כל טוב אדוניו, זה כל טוב של אברהם. זה הנשמה של אברהם, זה העתיד שלו. מכאן שאדם ילמד מוסר, העתיד שלנו זה הבנים. אם אנחנו לא נדאג לבנים, אז אין לנו מה לעשות. אמרתי לכם, אמר לי פעם, הייתי אצל הראשון לציון, הרב יצחק ניסים, עליו השלום. הוא היה לפני מרן רבנו עובדיה, היה אישה. הייתי אצלו פעם בבית, אמר לי, תשמע בן ציון. אמר לי, תדע, האיש, כמה שיהיה חכם גדול בתורה, שמה שיהיה ענק, אם לא יניח בן, שהבן, ילמד תורה אחרי פטירתו במשך, תדע, במשך שנה, שנתיים הראשונות, מצבו למעלה קשה מאוד. צריך סיוע מצד הבנים. אז זה, וכן כתבו הפוסקים, מי שיודע שהבנים שלו לא כאלה, יזכור איזה תלמיד חכם, תן לו סכום, ויגיד לו, אתה תלמד תורה אחרי אריכות ימה ושנה, במשך שנה שלמה, בשבילו. תראה, כל הגדולי ישראל, תסתכל, הרב יסוד ושורש העבודה ענק שבענק. בסוף ספרו את הצוואה, הוא כותב לבנים שלו, מה הוא אומר להם, מה ללמוד כל יום, ומתי יגידו קדיש, ואיך, ו... כל חכמי ישראל, כולם שציוו, ציוו את בניהם ללמוד תורה. עליו השלום מורבי, כתב בצוואה שלו, רוצים לעשות לי נחת רוח? כל ימיכם להיות, לעסוק בתורה יומם בלילה. אתה יודע איזה גזירה זאת? הלכתי בזמנו לרב אלישיב, אמרתי לו, מה אני עושה? הוא אומר, כן, זה אין מה לעשות. יומם בלילה, אפילו שלא חייב, אמר, אלא אם רוצים לעשות לי נחת רוח, כי זה הנחת רוח של האבא והאימא, שיש להם בן לומד תורה. אז זה, לכן, כל טוב אדונה בידו. עוד יש קושייה. גמרא בבבא מציעה אומרת, כלשהו תלמיד חכם
הוא בנו תלמיד חכם, הוא בן בנו תלמיד חכם, זה בבא מציעא דף פה. שוב גמרנו, שנאמר לו ימושו מפיך, מפי זרעך, מפי זרע זרעך. עכשיו תמיד הייתה לי קושייה אני, שלמדתי את הגמרא הזאת, בנו של העולם. למה יום אחד היה ליל שבת, ליל שבת של חורף ארוך, עייפים, ובליל שישי למדנו כל הלילה, כמעט כל הלילה, וביום שישי אני יודע מה כל הזמן עובדים ולומדים, ושניים מקרא וזה, אז אחרי הסעודה הלכתי לנוח קצת כזה, בא אבא, אומר איפה בן ציון, תקרא לו, בואי נעשב תלמד שלא תהיה עם הארץ. אז אני, לא הייתי עונה, לא יפה, אבא זה כבוד, אמרתי לאחותי, תגידי לו מה, הלא הוא תלמיד חכם, ואבא שלו היה תלמיד חכם, וסבא שלו היה ראש שיבה, אז אני בטוח יהיה חכם. אז הלכה, אמרה לו, בואי נע, אתה חושב שתורה זה ככה הולך? אם לא תלמד תהיה טיפש, תהיה עם הארץ. זה נכון שסבא היה חכם, אבל זה בתנאי שאתה תלמד, זה לא תשב לך רגל על רגל, ותקעת הצנוף אומר לי, תשב, תתבדח, תספר סיפורים ותהיה גדול, לא תהיה עם הארץ. אז אני היה לי קושייה כל הזמן. איך היה דורות דורות של תלמידי חכמים, ופתאום יצא מהם, אני לא רוצה להזכיר שמות, יצאו כל מיני השם ישמור. מה זה? איך זה? עד שיום אחד מצאתי, כתב את זה, ספר חסידים, סימן קנו, קוף נון וב. הוא כותב, ואל תטמע שהגמרא בבבא מציעא אומרת ששלוש דורות תלמידי חכמים, שוב התורה לא פוסקת, אומר זה, בתנאי שישאו נשים טובות, אבל הם נשאו נשים מקולקלות, לא זה, שמקלקלות את הילד, ומקלות איתו, ומעבירות, אין דבר, התפלל, לא התפלל, הלך ללמוד, חזר, הכין שיעורים, הביא ציון כזה, לא נורא, אז האישה היא, והיא תשעה חודשים היה הילד בבטן שלה, מה אכל, מה שתה, זה יותר קשה, יותר מהאבא. כי האבא רגע אחד הביא אותו לעולם וזהו. אבל האמא, הוא אצלה, אומר תאר לך, קח יין משובח, תשים אותו בכלי חרס, מאוס, חוץ מכבודכם. מלא סירחון, מלא כל מיני זוהמה, חיידקים, איזה יין יצא יין? גם לא חומץ לא יצא, פעם. אז לכן אומר, תדע, זה בגלל שלקחו נשים שאינם הגונות. אומר, שים האדם לב, לכן אמרו, יבדוק באחיה, שהיא יוצאת, רוב הבנים יוצאים לאחי מם. אז זה אומר, אחר כך אמר, השם אלוקים, הקרנה לפניי היום. ומה הוא אומר? הקרנה, אני עושה גורל כאילו. אם אני, והיה נערה אשר אומר אליה תינה קדך ואשתה ואמרה שתה וגם גמליך אשקה אותה הוכחת. איך הוא עושה דבר כזה? אולי תצא, הגמרא אומרת, אולי תצא שפחה, אולי תצא איזה כנענית, אולי תצא איזה אני יודע מה, לא עליכם מאיזה טורקית אחת או איזה זה לא עליכם בר מינן. אז מה הוא הולך לעשות? אז ועוד יותר קשה, ומרן כתב בסימן קוף עין תת, רבותיי, זה דבר נורא. אתה שומע ברדיו של חרדים, יושב לך חמור, וזה עוד, תאמינו לי, תואר טוב נתתי לו, חמור. החמור עוד הוא יותר זה. והוא אומר לבן אדם, תשאל שאלה, והוא פותח לו גורל. גורל, הוא לא יודע מה שיש איתו, הוא עושה גורלות לאחרים. כעל הבקה. אז הוא פולה גורל. במרן כותב בפירוש, אין שואלים בחוזים, בכוכבים ובגורלות. אסור לשאול בגורל. אז למה אליעזר? וזה קדושת הגמרא. איך אליעזר שאל גורל? וגם יהונתן, בזמן שאמר לו דוד, הנה החצי ממך והלאה, אז דע כי השם שלחך, איך עשה את זה? התירוץ הוא לא גורל, זה סימן. כמו שהגמרא מביאה אצל רב. רב היה יושב עם התלמידים.
אומר להם, אני רוצה לנסוע לפומבדיטה, אז צריך לנסוע בספינה. היה יורד, היה אומר לו, אתה נוסע או לא? אומר, אני, תכף אני אגיד לכם, צריך לראות. הולך, יורד לנמל, רואה ספינה מוכנה, אומר, זה סימן שצריך לנסוע, עולה ונוסע. אין ספינה, חוזר. אז זה סימן, פשוט סימן מהשמיים, זה סימן. לכן גם כאן אליעזר אמר, אם תהיה נערה כזאת טובה, שזה סימן טוב, שהיא אומרת שתה וגם גמליך אשקה, אז זה סימן שהיא מבית טוב, מהמשפחה של אברהם אבינו, אז איתה אני מתעסק. אותה הוכחת לעבדך, גם מה שעשה יונתן, גם מה שעשו כולם. אז זה בתור סימן, זה לא נקרא, כך כתב עליו השלום, זה התירוץ של רבי שלמה קלוגר, מרשק. קלוגר, אתה יודע מי יצא ממנו? שמרחם, לא רוצה להגיד, די, לא כדאי. אז הוא אומר, עתידות אסור לדעת, אבל דבר שאתה מסופק, יש עוד תשובה על זה, דבר שאתה מסופק, כן לעשות או לא לעשות, כמו שהגמרא הביאה במסכת בבא בתרא, יש אחים, באים לחלק, אחד אומר, מה אתה רוצה לקחת? יש פה יקב, יקב או אתה רוצה את הרפת של הפרות? אז הוא, מה עושים? עושים גורל, והגורל קנה, מה שהגורל יצא, קנה. אז זה דבר ספק, זה יש לי את זה ביד, אבל דבר שאין לי אותו ביד ואני רוצה לבדוק, זה אסור. לכן גם כן על זה, גם דנו בזה, יש ביבי העומר גם תשובה בחלק ו' בנושא הזה. האם גורל מועיל, מתי מועיל, מתי אסור, מתי לא. אז היא אמרה, אמרה שתה בתשאב. ריבונו של עולם, שואלים כאן לא מפרשים, מה זה תומר שתה אדוני? יש לה קד ריק והיא באה לשאוב, היא עוד לא שאבה, היא אומרת לו שתה אדוני. מה השתה? אוויר? מה התכוונה פה רבקה ממנו? צריך להבין מה היא רצתה. היא סבתא שלנו. אז אומר אלה, אומר הירושלמי מסכת יומה, היא התכוונה, היא ראתה והבינה, בת שלוש הייתה, הבינה שאליעזר צמא מאוד, הוא לא שתה מים, והוא לפני התייבשות. והיא יודעת מה כתוב, מה יהיה כתוב בגמרא אחר כך, יש בירושלמי מסכת יומה, שם הירושלמי אומר בפרק ו', ביום כיפור רב חגי היה יושב ללמוד תורה לפני רב מנה ואמר לו, אני צמא מאוד, אני מרגיש מאוד לא טוב, מה אני עושה? אמר לו, מותר לך לשתות. טוב, והוא לא שתה. עבר רבע שעה, עבר חצי שעה, רואה אותו רגוע. אומר לו, מה קרה? אתה שתית? אומר, לא. אומר, מהרגע שאמרת לי מותר, נהייתי לא צמא. זאת אומרת, זה פסיכולוגיה. ברגע שאומרים לבן אדם, אתה יכול לשתות, אז הוא יכול להחזיק מעמד. לכן רבקה מה עשתה? היא ראתה שהוא מאוד צמא, אמרה לו שתה. אז הוא כבר חושב, הנה, מביאה לי את המים. והיא רצה לעין ושאבה והביאה לו לשתות. אז זה, מכאן ראינו את החוכמה של רבקה אמנו, עליה השלום. ורבותיי, עוד פעם, לא לשכוח, ילדים בסכנה, בשמיים רוצים משהו. את הילדים תשמרו עליהם, שבשבת, ולא רק בשבת, כל יום, מותר להם גם בלילה לקרוא תהילים. אנחנו במצב חירום. נר לכבוד רבנו אברהם אזולאי, זכותו תגן עלינו. 500 פעם ראשונה. 500 פה, נכון? בצד הזה? 500 פעם ראשונה. איש אלוהים קדוש הוא, אשרי עין רעת הוא, לב חכם יסכיל פירו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם... חמש מאות פעם ראשונה. נו, רבנו אברהם אזולאי. אתם יודעים מי היה זה, איזה קדוש. איזה קדוש שבקדושים, צדיק שבצדיקים, מקובל שבמקובלים,
500 פעם שנייה. איפה אנחנו? תראו איזה נר, גביע בתוך גביע. תסתכל, אחד גביע, ובפנים יש שם עוד בסיס, הכיור ואת קנו. כמה? 620. גם טוב, גם ברוך יהיה. 620 גימטריה, כתר. רבנו הרי אומר, כתר זה פעמיים שי. שי פעמיים קנה. מה זה קנה? אומר כתוב בפסוק, קנה חוכמה, קנה בינה. אחד מאוח ימין, אחד מאוח שמאל. פעמיים קנה, נהיה שי. אבל יש אחד אומר, לא מספיק לי שי, נוצא פעמיים שי, אז הוא זוכה לכתר. כתר, 620 פעם ראשונה. ברוך הוא מפי עליון, קדוש הוא מהיריון, מאור גליל העליון, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל אחד לשמעון בר יוחאי, אמרתם כל אחד לשמעון בר יוחאי. 620 פעם שנייה. בר יוחאי נמשכת אשריך, שמן ששון. בר יוחאי צטה ציץ לזר הקודש, הבוש על ראשך פעריך. וחרב הוצאת מטרה, שלפת נגד צורריך. יאללה, חמאס, נסראללה, כולם. נו, 620 פעם שנייה, ולא לשכוח את רדואן במצב הזה גם כן. הלירה שלו ירדה ל-20%. כבר אין לו כלום, לא נשאר לו מאומה. 620 פעם שנייה. 620 זכה. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד, שלמה, יברך וישמור את השם הטוב. שמואל. בן רחמים, מלכה לעלמא יברך יתה וזכה יתה. ויאריך ימה בתור שנותה בנעימים. זכות הצדיק רבי אברהם אזולאי תעמוד לו וזרעו. להאריך ימה בתור שנותה בנעימים ויזכה לראות פניו המאירים ומזהירים בקרוב. ונזכה לראות כולנו יחד תחיית המתים. איפה שמואל? ואת בניין בית המקדש. ואת קיבוץ גלויות. ומשיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אמן. יחד עם אליהו הנביא. אמן. שיבואו במהרה. בכבוד רבי שמואל. לא, הנה אני מדליק כמנהג המדינה. זה כבר 300 שנה אנחנו נוהגים כך. הנה, תחזיק שמואל ותגיד, אני מדליק נר זה לכבוד אדוננו מורנו ורבנו רבי אברהם אזולאי, שעמוד בתפילה בשמיים על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ישמיד אויבינו ושונאינו כולם, ויאמר די לצרותינו, ויהיה סוף וקץ למיתת ילדים ותינוקות, שיחיו הילדים ולא יקרה שום אסון לשום בר ישראל. ונזכה לחיים טובים ומאושרים, אנחנו וזרענו וזרע זרענו, במהרה בימינו אמן, כן יהי רצון רבי חנניה בן עקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל. לפיכך הרבה מדרמת זו שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו ירגיל תורה וירדיר.